באמת, אנחנו רוצים היום לדבר קצת על העניין של ספירת העומר, אבל להתבונן קצת בעומק העבודה והעניין של הימים, של הימים האלה של ספירת העומר. רבנו ארי כותב שלמעשה הזמן הזה מחולק לשלושה שלבים. שלב ראשון זה פסח, זה יציאת מצרים. שלב שני זה ספירת העומר, ושלב שלישי זה חג שבועות, קבלת התורה. השלושה שלבים האלה זה מעשה א', ב', ג', כלומר אחד גורם את השני, אחד תומך ועוזר למציאות של השני. רבנו ארי כותב שביציאת מצרים זה למעשה המהות הרוחנית של יציאת מצרים נמשכה 24 שעות. מיד שהיה צאת הכוכבים של ט' ו' בניסן, האור הרוחני של יציאת מצרים הסתלק. ואז התחיל 49 ימי ספירת העומר, ואחרי 49 ימי ספירת העומר התחיל 24 שעות של קבלת התורה. אז זאת אומרת שאנחנו רואים שמצד הזמן, הזמן הארוך ביותר זה העניין של ספירת העומר. יציאת מצרים הייתה יום אחד, קבלת התורה יום אחד, אבל העומר זה 49 ימים. רבנו ארי מסביר שיש פה תהליך ומושגח כמובן בהנהגה של הקדוש ברוך הוא, של לעזור לעם ישראל לצאת מגלות ולבוא לגאולה. באיזה אופן זה נעשה? ההתחלה שזה פסח, כל העניין של פסח, לפני שניגע בזה נגיד משהו. למעשה השלושה שלבים האלה הם מלווים אותנו כל החיים. זאת אומרת, עכשיו בימים האלה הם פועלים בהדגשה, אבל למעשה כל החיים שלנו זה, אנחנו נמצאים באיזשהו שלב מהשלושה שלבים האלה. היציאת מצרים, פסח, זה מבחינת, כמו שכתוב במדרש ובזוהר, מדלג על הערים, מקפץ על הגבעות. מה הכוונה? זה לשון משל על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, שהוא דילג על הערים וקיפץ על הגבעות. הכוונה שהיה התערות הדלעלה, מלמעלה ירד אור גדול מאוד בזמן יציאת מצרים, ובכוח ההערה הזאת עם ישראל יצא ממצרים. רבנו ארי כותב דבר נורא, הוא אומר, אילו היו מלאכים באים לגאול את עם ישראל, לא היו יכולים לגאול אותנו. מדוע? כי עם ישראל היה במם תת שערי תומה. במם תת שערי תומה, המשמעות של המושג שער תומה, הפירוש שלו זה מידת התקשרות של נפש האדם עם התומה. כי אנחנו רואים, כולנו יכולים לראות שיש דרגות כמה האדם קשור עם תאוות של העולם הזה או עם מידות של העולם הזה. לא ראי זה כראי זה, לא המציאות הזאת כמו המציאות הזאת. היום בדור שלנו מאוד קל להבין את זה מהמציאות שכולנו מכירים, כל אחד מהזווית שלו, מהמקום שלו, זה המושג של התמכרות. כי מה זה בעצם התמכרות? התמכרות זה מדרגה של התקשרות. היום יש התקשרות, התמכרות לסמים, התמכרות לאינטרנט, התמכרות לתאווה הידועה, כל מיני התמכרויות יש. המושג התמכרות זה בעצם אומר שהאדם איבד את היכולת להניג את עצמו כבר. זאת אומרת, בן אדם שמכור למשהו, הוא יכול עכשיו למסור הרצאה של שעתיים, כמה זה לא טוב להיות מכור, ומיד שהוא גומר את זה, הוא רץ לשם, הוא רץ למקום הזה. זאת אומרת, הכוח של ההתקשרות עם התאווה, עם המידה, עם המקום הזה, היא כל כך חזקה, כל כך עוצמתית, שהאדם לא יכול, האדם כבר לא מניג את עצמו. המקום מניג אותו, ולא הוא מניג את, עצמו. על זה מסביר רבנו ארי הקדוש, שעם ישראל, התרבות המצרית הייתה תרבות, היום לא, אנחנו לא מכירים אותה, אבל היא הייתה מאוד מאוד מפותחת. זאת היה שם פילוסופיה, עבודה זרה, כישוף, תאוות, דרך אגב, גם טכנולוגיה יותר מפותחת מהטכנולוגיה של הדור שלנו. צריך לדעת את זה. ויש לזה ראיות מפורשות, שיש דברים שאנחנו יכולים לראות בעיניים שלנו, ואף אחד לא יודע איך לעשות את זה. כגון החניתה. היום אין שום מדע ושום רפואה, לא יודע איך לחנות. ומוצאים גופות של מלכי פרעה, המלכים הפרעונים, מוצאים אותם 3,000 שנה, שלמות לגמרי. שלמות לגמרי. בדיוק לפני 100 שנה, לפני 101 שנה, ב-1921, פתחו את הפירמידה הראשונה, זה נקרא של תות ענך אמון, וראו אותו שלם לגמרי. ואף אחד לא יכול להסביר את זה. יתר על כן, את הפירמידות עצמם לא יודעים איך בנו. יש שם בנייה של היום לא יודעים לבנות את זה.
כל זה, יש הרבה ראיות לדבר. עם ישראל היה כל כך קשור עם התרבות הזאת, עם המציאות הזאת, עד שאומר רבנו אריה הקדוש, שכדי שעם ישראל יצא ממצרים, היה חייב להיות גילוי שכינה. ולא היה מספיק כוח של מלאכים. כוח של מלאכים זה כוח של קדושה. אבל זה לא היה מספיק להוציא את עם ישראל ממצרים. וזה אנחנו אומרים את זה בהגדה של פסח. ואעבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. למה? אומר רבנו ארי, הרי הרבה ניסים נעשו לעם ישראל על ידי מלאכים. מלאכים יודעים לעשות מלאכים, יכולים לעשות לנו ניסים. הרבה ניסים היו לעם ישראל על ידי מלאכים, אבל פה זה לא היה מספיק. פה היה צריך דבר כל כך חזק, כל כך עוצמתי, שלא היה מספיק גילוי של מלאכים. וזה הבחינה הזאת שמלאך מתגלה, הכוונה הערה של מלאך מתגלית לאדם, האדם עדיין יכול להיות קשור עם המקום שלו. אבל כשהקדוש ברוך הוא מתגלה, גילוי שכינה זה מבטל את הכל. זה ביטול כל המציאות. זה נקרא בחינת גילוי האור הגנוז בתוך הלב של האדם. ברגע שזה מתגלה, לא משנה בכלל איפה האדם נמצא, מה יקרה באותו רגע של הגילוי, משכני אחריך ונרוץ, הביאני המלך הדרב. האדם ירוץ אחרי הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה איפה הוא נמצא. למעשה, הדור שלנו, כל התשובה של הדור שלנו זה מהבחינה הזאת. כי בדור שלנו, ההתקשרות, אנחנו רואים את זה, אנחנו מרגישים את זה, חווים את זה על עצמנו, על אחרים. אנחנו רואים שההתקשרות היא כל כך חזקה היום עם התאוות של העולם הזה, עם הדמיונות של העולם הזה, עד שבעל תשובה, כדי שאדם יוכל לחזור בתשובה, חייב להיות בחינה של גילוי של אור גנוז. ולכן אנחנו רואים שכל התשובה היא לא טבעית. מה גם לא טבעית? הרי אף בעל תשובה לא תכנן לחזור בתשובה. כנראה, אמנם לא בדקנו את כל ה-100% של המקרים, אבל כנראה שאם נבדוק, זה נראה התשובה שנקבל, שכל בעל תשובה שנשאל אותו, אתה תכננת לחזור בתשובה? בינתיים כל התשובות שקיבלתי, זה היה שהיה בדיוק מחשבה של 180 מעלות מהתשובה. זה היה בדיוק הכיוון המנוגד. ותוך כדי ריצה למקום המנוגד במסירות נפש, פתאום האדם באמצע הדרך, הוא אפילו לא שם לב, עצר, הסתובב, רץ בחזרה וחוזר בתשובה. אף אחד באמת לא מבינים איך זה קורה הדבר הזה. משה סיפר לי, ידיד טוב שלי, גם מכירים אותו קצת, הוא סיפר לי, היה בדרך לאירופה לסגור עסקה של חומרים לא חוקיים, שהיה הופך אותו ואת החברים שלו, הסוחרים מהגדולים ביותר באירופה. הוא אומר, במטוס, בדרך לאירופה, הכל פעלתי בזה, הוא מוכשר, הוא איש עסקים מאוד מוכשר, בפרט בדברים האלה. הוא אומר, במטוס, פתאום אני מרגיש שאני רוצה לחזור בתשובה. הוא אומר, ירדתי, פעלתי שהעסקה לא תצא לפועל, עליתי למטוס, חזרתי לארץ, חזרתי בתשובה. ברוך השם. זה ברוך השם, היום אבא יש לשבעה ילדים בירושלים, משפחה חרדית וכן הלאה. מה קרה? שאלתי אותו פעם, תגיד, אתה יכול להסביר לי מה קרה במטוס? הוא אומר, לא יודע. אבל באמת לכל אחד היה את הטיסה הזאת. זה עושה לכל הדור הזה, יש איזה טיסה לאיזשהו כיוון מסוים, ופתאום, אז היה לפני 3-4 שנים, בא אליי בעל תשובה בירושלים, הוא היה 10 חודשים, הוא היה בישיבת אור החיים של הרב אלבז בירושלים. הוא אמר לי, אתה יודע, רוצה לספר לך מה קרה לי. הוא סיפר לי קצת הרקע שלו, משפחה, שכל כך הייתה רחוקה מכל איזה ניצוץ של יהדות, שהם אפילו לא היו מתנגדים. מתנגדות זה התייחסות. הם אפילו לא היה, אומר, לא היה לנו אצלנו בבית אפילו התייחסות למקום הזה. אומר, יום אחד, זה קרה גם כזה, בדרך לאלת, פתאום קיבל את ההתעוררות. אומר, הוא סיפר לי ששבועיים לפני שדיברנו, הוא אומר, אתה יודע, יום אחד, אני קם בבוקר, אני רוחץ פנים, ידיים, ויש לנו מראה בישיבה. אני מסתכל במראה ואני אומר, מי זה? אומר, פתאום אני רואה, אני עם פאות קטנות, עם זקן, עם כיפה. מי זה בכלל במראה הזאת? איך הגעתי לפה בכלל? פתאום אני מרגיש, התעוררתי. זה העניין של יציאת מצרים. יציאת מצרים זה היה גילוי.
גדול מאוד של אור אלוקות על הנשמות, לכל עם ישראל. ברגע שזה מאיר לנו, כשיש את הגילוי הזה, אז הבן אדם אין לו שום שאלות, אין לו שום קושיות, הנשמה יודעת, אני חייב לעשות את הכל כדי לרוץ אחרי, איך להתקרב רק לקדוש ברוך הוא. ברגעים האלה, בזמן הזה, בזמן שזה נקרא יציאת מצרים, לאדם אין שום קושיות בעולם על שום דבר, הוא יודע רק דבר אחד. אם יש קושייה זה, תגיד לי, מה אני עושה עכשיו בשביל להיות דבוק בקדוש ברוך הוא? לא אכפת לו כלום. זה מבטל את כל המציאות. אבל, אומר רבנו אריה הקדוש, זה חייב, צריך לדעת, זה חייב להסתלק מאיתנו. מדוע? מדוע זה חייב להסתלק מאיתנו? כי אם זה לא יסתלק מאיתנו, מי יעבוד את הקדוש ברוך הוא? הוא עצמו עובד אותו, כי זה הכל סייעתא דשמיא. זה לא העבודה שלנו, בזמן הזה זה לא העבודה שלנו. זה מתנה שנותנים את זה לאדם. אבל אם יאיר לנו כל הזמן התאור, אז אנחנו כל הזמן נהיה הצדיקים הכי גדולים בעולם. לאדם בכלל, הוא לא רוצה בכלל להכיר את הוא לא רוצה בכלל להכיר את העולם הזה, לא רוצה שום דבר מעולם, זה רק דבקות בשם. אומר רבנו ארי, אבל מכיוון שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל העבודה שלנו, בשביל הבחירה, בשביל התשובה, בשביל המאמץ שלנו, חייב להסתלק האור הזה. ואומר רבנו ארי, שביציאת מצרים עצמה זה היה רק 24 שעות. כל האור הזה זה 20. איך שיצא ט"ו בניסן, בשנה של יציאת מצרים, מיד הסתלק, האור הזה הסתלק. ואז מתחיל השלב הבית, שזה נקרא ימי העומר. עכשיו, מה זה בעצם ימי העומר? מה קורה בפנימיות? מה קורה בימי העומר שהם בעצם שורש לכל העבודה של התשובה שלנו? אומר רבנו ארי כך, האור מסתלק מאיתנו, ואז אנחנו לא מרגישים בלב כבר אהבת השם, יראת השם, כמו שהרגשנו בשלב של יציאת מצרים עצמה. אבל מה כן, אם הוא יסתלק, מה זה פעל בתוכנו? אומר רבנו ארי, זה פעל, זה נקרא בסוד הרשימו. נשאר רושם מהאור הזה בלב. מה הכוונה רושם של האור הזה? בזמן הזה אנחנו לא מרגישים את מה שהרגשנו ברגע של היציאה. ברגע של היציאה זה רק אהבה, רצונות, כיסופים. אדם אומר, אני לא רוצה את העולם הזה, רק להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. כשזה מסתלק, אין לנו את ההרגשה הזאת, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל מה אנחנו כן מרגישים? מה יש לנו כן? אנחנו זוכרים כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא. יש לנו את הזיכרון כמה טוב, ואז נשמה יהודית מקבלת כזה כוח, זה נותן לנו כזה כוח שאנחנו אומרים, אנחנו מוכנים לעשות הכל ובלבד שלא נפסיד את הדבר הזה. ואם עכשיו צריך להתאמץ, אז נתאמץ, לא משנה. העיקר רק שנגיע לזה. זה נקרא סוד הרשימו. ואז אומר רבנו ארי הקדוש, כלל גדול. ברגע שמאיר האור הגדול הזה, שזה נקרא האור של יציאת מצרים, וכמו שבדור שלנו אמרנו, זה לא חייב, אז היה יום אחד, עכשיו זה לא חייב להיות יום אחד. אדם שחוזר בתשובה, זה יכול להיות לו שבוע, חודש, שנה, יכול להיות לו אפילו שנתיים ושלוש שנים. זה כבר חשבונות של הקדוש ברוך הוא. אבל צריך לדעת, בשלב מסוים זה פתאום זה חייב לעלות הדבר הזה, ואז יהיה בבחינת הרשימו בנפש של הדבר הזה. בזמן שיש את האור הזה של יציאת מצרים, היצר רק כמעט לא מטריד את האדם. הוא כמעט לא מטריד את האדם. מדוע? אומר רבנו ארי הקדוש, זה כתוב גם בזוהר הקדוש, שבשלב הזה, היצר רע, הם לא יכולים לסבול מקום שיש בו הערה של קדושה. היצר רע בורח ממקום של הערה של קדושה. השבוע מישהו שאל אותי, למה זה מפריע להם? אמרתי לו, תראה, אני לא יודע להסביר לך פסיכולוגית למה זה מפריע להם. קודם כל זה כתוב, אז אני מאמין למה שכתוב. אבל אמרתי לו, אבל אתה יודע מה אנחנו כן יכולים אולי קצת, איך קצת להבין את זה? תראה שבן אדם קשור, אפילו לא צדיק גדול, אבל הוא קשור. ברוך השם, קשור עם התורה, קשור עם יראת שמיים. תיקח אותו למקום מאוד מאוד חשוך מבחינה רוחנית. מה הבן אדם ירגיש במצב כזה? ישר הוא ירגיש מצוקה בלב. זה, ברוך השם שהקדוש ברוך הוא לא יביא אותנו למקומות האלה. אבל זה סיפר לי ידיד שלי, הוא היה גר בארצות הברית. יום אחד היה צורך, הוא היה צריך לבקר בחצר של כנסייה בארצות הברית.
עכשיו הוא ברור השם, הוא מתחזק, אבל עוד לא ידע את הגדרים, מה מותר ומה אסור, ובאמת היה שם איזשהו צורך. היה איזה צורך, היה איזה טיפול רפואי שהם נתנו את זה דווקא בחצר של הכנסייה. הוא התקשר אליי כמה שעות אחרי שהוא יצא משם, אומר, תדע לך, אם הייתי נשאר שם עוד קצת, פשוט הייתי מאבד את השפיות דעת שלי. הוא אומר, אני הרגשתי שם כל כך, הוא אומר, הרגשתי כאילו נכנסתי למקום הכי חשוך בעולם. למה? כי הוא כבר התחיל לקבל קצת רוחניות, קצת קדושה לתוך הלב, ואי אפשר לסבול את המקומות האלה. לכן, קדושה וטומאה לא יכולים לשכון ביחד, ברגע שזה בתוקף. אצלנו יש לנו קצת מזה, קצת מזה, כי זה קצת. אז זה מסתדר איכשהו, אצלנו זה עדיין מסתדר. אבל כשזה בתוקף, זה לא יכול. לכן היצר הרע בורח מהאדם, ברגע שמאיר לו אור רוחני גדול, הוא בורח ממנו. אבל צריך לדעת כלל גדול. לפני שבועיים, שלושה, ניגש לאיזה יהודי וסיפר לי, שהוא אומר, ברוך השם, אתה יודע, לי תקופה של מלחמות מאוד גדולות עם היצר הרע, אבל זהו, התפטרתי ממנו, עזב אותי. אמרתי לו, לאן הוא הלך? שאלתי אותו. הוא אמר לי, תראה, אני לא יודע לאן הוא הלך, אבל להגיד לך את האמת, גם לא מעניין אותי. העיקר שהוא עזב אותי, לא אכפת לי לאן הוא הלך. אני מקווה שהוא הלך לאיזה אחמד אחד שם, אבל העיקר שהוא עזב אותי. אז אמרתי לו, תראה, אז אתה לא יודע לאן הוא הלך, אבל אמרתי לו, אני אגלה לך סוד, אני יודע לאן הוא הלך, אני אספר לך לאן הוא הלך. הוא אמר לי, לאן הוא הלך? אמרתי לו, בשכונה ליד יש מכון כושר, מביאים לשם, עכשיו הגיע לשם שיטת אגרוף תאילנדית חדשה. הוא הלך ללמוד את השיטה הזאת, חכה עוד כמה ימים, הוא חוזר אליך. אבל הוא חוזר אליך עם שיטה חדשה שאתה עוד לא, אתה עוד לא מדמיין אפילו. אמרתי לו, הוא הולך לחזור עם איזה ג'יוג'יסו חדש, עם איזה קראטה חדש, אל תחשוב, אתה לא התפטרת ממנו. עכשיו יש לך את ההערה, ברוך השם, הלוואי שזה היה לכל החיים. אבל זה לא ההנהגה. ההנהגה זה, ברגע שההערה הרוחנית מסתלקת, אז כמו שאמרנו, נשאר רושם בלב ובנפש, כמה אנחנו רוצים באמת את הקדושה, כמה אנחנו רוצים להיות עם הקדוש ברוך הוא. אבל מכיוון שהיא מסתלקת, אתה צריך לדעת, הוא חוזר עם שיטות חדשות. זה גם לא מה שאתה הכרת אותו. אתה יותר גדול ממה שהיית קודם, בכל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. לכן זה הוא הלך ללמוד שיטות חדשות, איך להילחם איתנו, איך להתמודד איתנו. ואז למעשה הימים האלה, זה נקרא בעומק ובפנימיות, זה נקרא ימי ספירת העומר. הבחינה של ספירת העומר זה המלחמה בזמנים שיש לנו את הרשימו של הקדושה בלב, אנחנו זוכרים, אנחנו מתגעגעים, אנחנו רוצים להרגיש את קרבת השם, כי זה הטוב, זה הטוב הכי גדול שיש. אבל צריך לדעת, בימים האלה היצר החוזר, והוא חוזר עם שיטות חדשות. לכן כל המלחמה, כל הבירור, זה בימים האלה, בימים של הרשימו. בימים האלה, זה למעשה כל הבירור, כל המלחמה שלנו, זה בזמן הזה. לאחר מכן, לפי המלחמה שאנחנו נלחמים, לפי זה אנחנו מקבלים את התורה, וזה חג שבועות. זה העניין של חג שבועות, זה קבלת התורה. לכן, רבנו ארי כותב שחג שבועות בשורש הרוחני שלו יותר גבוה מפסח. ומדוע? מדוע יותר גבוה מפסח? כי חג שבועות בא אחרי העבודה שלנו. פסח זה מבחינת מתנה. הקדוש ברוך הוא מעצמו. הוא בחר בנו מכל העמים, לכן הוא גאל אותנו ממצרים, ולא לא עם אחר, רק כי הוא בחר בנו משורש הבריאה, הוא בחר בנו, לכן הוא הוציא אותנו ממצרים. ומכיוון שאנחנו לא ידענו ולא יכולנו לצאת ממצרים, כמו שהדור שלנו לא מצפים מאדם שנולד בחברה חילונית, כי הזריקו לו לתוך הורידים את התרבות החילונית, יודעים שהוא לא יכול להתעורר מצד עצמו. זה ודאי, אנחנו מבינים את זה, זה דבר פשוט, אדם לא יכול להתעורר. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, מצד שאני בחרתי בכם, אני גואל אתכם. ואז הוא מעורר אותנו. וזה בחינת, זה העניין של האור הגנוז, שמאיר בתוך הלב של האדם. כמו שאמרנו קודם, האדם ירוץ אחרי הקדוש ברוך הוא בזמן הזה. אבל אחר כך, העבודה,
העבודה שלנו, עיקר העבודה שלנו, זה הימים של העומר, שזה בעצם המצב. אנחנו נמצאים במצב שיש לנו רשימו, בלב יש לנו רשימו, כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו מתגעגעים לזה, אנחנו כוספים לדבר הזה, אבל זה לא קיים אצלנו, יש לנו רק את הכיסופים, והיצר רע חוזר, ואז ה-49 ימים למעשה זה העבודה שלנו. לכן ספירת העומר זה למעשה שורש של כל העבודה של התשובה, ולפי העבודה שלנו בימי העומר, ככה אנחנו מקבלים את התורה. כי אדם מקבל, שבועות זה למעשה קבלת המדרגה החדשה שאדם זוכה כתוצאה מעבודתו. ואחר כך מה קורה? הכל חוזר. הכל חוזר חלילה, זה עוד פעם. למעשה כל החיים זה תמיד פסח, עומר ושבועות. תמיד אנחנו נמצאים באיזשהו שלב. גם אחרי שקיבלנו את התורה, עדיין לגבי עולם חדש, מציאות חדשה, אין לנו ידיעה. צריך שוב פעם התערותא דלילא, סייעתא דשמיא, מעלים את האדם, אדם לומד לפי בחינתו איזשהו מציאות חדשה, לוקחים ממנו את זה ואומרים לו עכשיו תעבוד על זה. אז זה תמיד חוזר, הנקודה הזאת חוזרת. פה צריך לדעת, מאוד מאוד חשוב לדעת, שקורה לאדם המעבר מפסח לעומר, הכוונה בהסתלקות האור, הרבה פעמים האדם מתבלבל, ואז הוא אומר, יש פה איזה טעות. זה הרי אחרי הכל, מלכותא דארעא כן מלכותא דרקיעא. היום כל ההנהגה של העולם הזה, זה על ידי מחשבים ותוכנות וכל מיני חוכמות שיש בזה. אז גם למעלה זה ככה, כתוב, לא חז"ל אומרים, מלכותא דארעא כן מלכותא דרקיעא, אז גם למעלה יש מחשב ויש אסטרטגיה. עכשיו, כמו שיש בעיות של מחשבים בעולם הזה, אתם יודעים מה קוראים לזה בעיות, פתאום יש וירוס בתוך המחשב, כל התוכנה מתקלקלת. אז ככה אנחנו, כשאנחנו עוברים מפסח לעומר, אנחנו אומרים, יש איזה קלקול למעלה, איך זה יכול להיות? אתמול אני בשלושה שבועות האחרונים התפללתי שחרית וקיבלתי השגה שרבי שמעון בר יוחאי למעלה ואני למטה מתקנים את העולם. היום אני קם בבוקר, אני מסתכל על התפילין, לקח לי בכלל כמה שניות בכלל לזכור מה זה התפילין האלה. אחר כך שפתחתי אותם, הסתכלתי על הקופסאות השחורות, אני שכחתי בכלל מה זה. אז איכשהו גרסתי, נזכרתי שצריך להניח אותם על הזרוע ועל המצח, אמרתי קריאת שמע, התפללתי תפילת עמידה, לא הרגשתי כלום, אני לא יודע בכלל כלום. אז אדם אומר, איך יכול להיות שאתמול רבי שמעון בר יוחאי למעלה ואני למטה תיקנו את העולם, והיום אני לא זוכר אפילו מה זה תפילין, ואיכשהו אמרתי את התפילה, מה זה אמרתי את התפילה? יש טקסט, קראתי אותו. אז אדם אומר, כנראה שיש איזה טעות, זה לא יכול להיות כזה דבר. אז חושב שיש וירוס באסטרטגיה, בתוכנות למעלה. צריך לדעת, לא רק שאין וירוס, אלא זה סדר ההנהגה. צריך לדעת, המציאות של ההערה הרוחנית הגדולה ואחר כך הירידה, זה מששת ימי בראשית מוכן לנו העבודה הזאת. כמו שאמרנו, למה? כי אחרת אין עבודה. בזמן יציאת מצרים, זה מה ששלמה המלך אומר, משכני אחריך ונרוץ אביני המלך הדרב. הקדוש ברוך הוא מריץ אותנו לכהל, לבית כנסת, לתפילה, לקברות צדיקים, לצדיק, לכותל, אנחנו פשוט רצים לשם. אבל זה חייב, צריך לדעת, זה חוק בבריאה, עד שיבוא משיח צדקנו. זה חייב להסתלק, כי אחרת פשוט אנחנו לא עובדים. אנחנו מובלים, מריצים אותנו. אבל בוודאי, זו התקופה הכי טובה בעולם, הכי נעימה, הכי שאדם מרגיש את התענוג הכי גדול. אבל בזמן הזה, מי יעבוד את הקדוש ברוך הוא? העיקר העבודה זה דווקא בהסתלקות האור ובהתמודדות. אז קודם כל צריך לדעת שכל ירידה, כל נפילה, זה לא טעות למעלה, זה לא טעות למטה, זה מששת ימי בראשית מוכן ומתוקן, המהלך הזה. אנחנו רק צריכים לדעת מה עלינו לעשות בימים האלה. זאת אומרת, בימים, זה העבודה שלנו בספירת העומר, זה צריך לדעת מה עלינו לעשות. כי אמנם יש לנו את הרשימו, ואנחנו כבר יודעים את האמת, ואנחנו רוצים את האמת, ומוכנים למסור את הנפש של האמת, אבל כמו שאמרנו, הוא בא עם שיטת איגוף תאילנדית חדשה, זה פתאום האדם מקבל כאלה ניסיונות, כאלה התמודדויות, כאלה קשיים. איך מישהו אמר לי? הוא אמר, אפילו לא ידעתי שיש צריך כזה בעולם. חזרתי בתשובה, באמת, בן אדם שמתחזק מאוד, ירא שמיים, אומר שלפני שחזרתי בתשובה, לא ידעתי שיש כזה יצרה בעולם. אמרתי לו, כן, אתה היית איפה שהיית, לא היה צריך הרבה בשבילך. זה היה כמה מכות, שכבת כבר על הרצפה. עכשיו, כשקצת התחזקת, צריך טכניקות חדשות.
הגדול. זה אחד הפירושים, זה כתוב בספרים. זה אחד הפירושים, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. האדם עולה, גם היצר, אנחנו מגדלים גם אותו. אין מה לעשות, ככה שמנהיג את העולם. השאלה, הנקודה היא, מהי העבודה שלנו? מהי העבודה שלנו בזמן הזה? יש כמה וכמה יסודות בהלכה למעשה בעבודה. זה לדעת שהיצר הרע, יש לו, הוא קומה שלמה. הוא קומה שלמה. יש לו ראש, יש לו לב, יש לו ידיים, יש לו רגליים. הכוונה שיש בחינות ביצר הרע שאנחנו מכירים אותם, אנחנו מודעים. אנחנו מבינים שאם מישהו לא דיבר אלינו לפי כבודנו, הוא לא צריך ללכת להרביץ לו בגלל זה. זה אנחנו מבינים. זה מכות, זה כל המרים יד על חברו נקרא רשע, אז אנחנו מבינים שיש כזאת בחינה, אנחנו מבינים שיש פה יצר רע. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, גם את זה אנחנו מבינים. לא שאין לנו מלחמה. יש לנו מלחמה בזה, אבל אנחנו מכירים את היצר הרע הזה, אנחנו מבינים. יהודי בפשוט מבין שללכת לגנוב כסף, זה לא הדרך החיים שלנו, זה אסור לעשות את הדבר הזה. אבל צריך לדעת שיש קומה שלמה ביצר רע שאנחנו בכלל לא מכירים אותה. זה מה שהזוהר אומר, אלמא דאיתגליה ואלמא דאיתקסיה. המושג הזה, אלמא דאיתגליה ואלמא דאיתקסיה, זה הכוונה שיש דברים שאנחנו מבינים ומכירים ומודעים להם, אבל יש בעולמנו, בחיים שלנו, בתוכנו, חלקים שאנחנו לא מכירים ואנחנו לא מודעים. זו נקודה מאוד חשובה לדעת את זה. לכן, הצדיקים תמיד הם מלמדים אותנו את אותם חלקים שאנחנו לא יודעים, הם מלמדים אותנו, גם נותנים לנו כוח וגם מלמדים אותנו איך להתמודד עם זה. כי יש פה מלחמה עם מציאות שאנחנו לא מכירים אותה בבחינה הזאת. זאת השורש של היצר הרע, שעליו, על זה נאמר, והנחש היה ערום מכל חיית השדה. השורש שלו זה בעצם הוא נמצא בתוכנו, הוא נמצא בתוך הלב שלנו, לכן יש שתי חדרים. למה יש שתי חדרים בלב? ככה כל הרפואה אומרת שיש שתי חדרים. יש שתי מוחים, מוח ימיני, מוח שמאל, בלב יש חדר ימיני, חדר שמאלי. למה הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שזה בימין ושמאל? מוח ימיני, מוח שמאלי, בלב ימין ושמאל. הרי גוף האדם, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. הגוף האדם נברא לפי סדר הבריאה. זה בא ללמד אותנו באמת הרבה דברים, אבל אחד הדברים היסודיים שצריך לדעת, יש לו חדר בתוכנו והוא נמצא שם. החדר השמאלי זה בעצם החדר ששם הוא מתגורר. אם היינו יכולים להוציא אותו עם החדר מהזה, היינו שמחים לעשות את זה, אבל אדם לא יכול לחיות, אז לכן אנחנו חייבים לחיות איתו. אז הוא נמצא בתוכנו. אז באמת שיש דברים נסתרים בבחינה של היצר הרע. היסוד שממנו בעצם כל העניין שלו מתחיל, זה מה שהרמח"ל כותב בתחילת ספר מסילת ישרים. לא נברא האדם אלא להתענג. האדם חייב לקבל בעולם הזה חיות, שמחה, עושר ותענוג. כך השם ברא את העולם, שאנחנו חסרים ואנחנו חייבים לקבל את זה. מה השורש של הטענה של היצר הרע בעצם? מה השורש של הטענה? הוא לוחש את זה בתוכנו. הוא לא אומר לנו את זה בצורה מפורשת. הוא לא בא ואומר, אם היה אומר את זה בצורה מפורשת, עוד היינו יכולים להתמודד עם זה. הבעיה שהוא לוחש את זה בתוכנו. כלומר, בתת מודע שלנו הוא מכניס את זה בתוכנו. ומה מה בעצם הוא טוען? הוא אומר, אתה התחזקת בתשובה? אתה, ברוך השם, אתה רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא? מצוין. הוא לא נגד. הוא אומר, אני לא נגד. אבל למה אתה רוצה להתקרב לשם? זה חיות, זה שמחה, זה תענוג, יש גם עולם הזה, עולם הבא. אומרת, נכון, אתה צודק, אבל תבין שגם לי יש עולם הזה וגם לי יש עולם הבא. גם אני אתן לך חיות, שמחה ותענוג. לא רק הקדוש ברוך הוא. אתה חושב שרק הקדוש ברוך הוא יכול לתת לך חיות, שמחה ותענוג? אז אם זו הייתה שיחה גלויה, היינו יכולים לחשוב איך לענות לו. הבעיה שהוא לוחש את זה בתוכנו, ומה הוא אומר לנו? אתה לא מאמין שיש לי חיות? אתה לא מאמין שיש לי תענוג? אתה יודע מה, חבל, למה שנתווכח על זה? בוא אליי ותראה שיש לי חיות ושמחה ותענוג. בוא תבדוק. אני גלוי, אומר, אני שם את הדברים על השולחן. יש גן עדן? מה יש בגן עדן? עצים?
טבע, יש שם נוף יפה, בוא למסיבת טבע, ותראה שיש אצלי גם כן גן עדן. גם לי יש חיות שמחה ותענוג לתת לך. הוא מפתה אותנו, הוא אומר, תראה, יש עוגה, היא הגיעה לתל אביב לפני חודש, עוגה, מי שאכל את העוגה, זאת אומר, עין לא ראתה זולתך אלוקים, זה טעם גן עדן. אתה לא מאמין? בוא תטעם את העוגה. אתה רוצה להגיד לו, תשמע, אבל אני לא יודע מה עם ההכשר. הוא אומר, מה עם ההכשר? אין בזה זה, אין בזה בשר וחלב, כי זה עוגה חלבית, אז הוא מסביר. מקסימום, אז אולי זה דרבנן, אולי זה, אתה יכול לטעום, זה לא זה. תטעם ותראה שיש לי גן עדן. תשימו לב, שלמה המלך אומר בקהלת, את העולם נתן בליבם. זאת אומרת שכל העולם זה בעצם שיקוף של הלב שלנו. כתוב בספרים הקדושים, שאם נדע את סוד העולם, נוכל להבין את כל מה שקורה אצלנו בלב. תשימו לב, הישמעאלים למשל, המוסלמים, הם אחד, אפשר ללמוד מהם את הטענות שהוא טוען בתוכנו. הוא אומר, מה הם מאמינים? אין להם גן עדן? תראה איך, איזה אמונה יש להם בגן עדן שלהם. הם לא יודעים שבאמת הם הולכים להיות מלאכי חבלה אחרי שהם מתים. הם הולכים להיות מזיקים, כתוב בספרים הקדושים. אבל מה הוא אומר להם שאחרי ה-120 שנה מה יש להם? קודם כל יש להם גן עדן. עכשיו יש להם איזו תפיסה מה הגן עדן שלהם. האיסור הכי, הדבר שאנחנו נלחמים כל החיים, הם מחכים רק לרגע הזה שהם יגיעו. מה שהאדם היהודי נלחם, זה בעצם החלום שלהם, הדמיון שלהם שהם הולכים לזכות לזה. אז צריך לדעת. לדעת שאנחנו שומעים את זה, אנחנו מבינים כמה טיפשות, ואין להם מושג אפילו מה זה עולם רוחני, מה זה תענוג רוחני. כי אין לנו שמה אלוקית, הם לא מבינים את זה. אבל צריך לדעת שיש בתוכנו איזה מוסלמי קטן. בתוכנו יש איזה מוסלמי קטן, שהוא אומר, יש שם גן עדן. זאת אומרת, אנחנו עוד לא שלם בליבנו, זה לא שלם בליבנו שאין איזה גן עדן כזה, כמו שהמוסלמים טוענים. יש איזה אמונה בזה. הראיה שמן הסתם כל אחד, יישב שעתיים, שלוש, בפרט עם חברותה, יכולים לכתוב דרשה שלמה, עד כמה זה צריך לעשות מסירות נפש ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שמירת עיניים זה לא דרבנן, זה לא מילי דחסידותא, זה דאורייתא. כתוב בתורה, אנחנו אומרים את זה כל יום בקריאת שמע, ולא תטורו. עכשיו, קשה להבין את זה, קשה להכין על זה איזה מאמר ודרשה ש-500 אנשים התפעלו על החשיבות הגדולה של שמירת העיניים, נסביר מה זה, את הרוחניות, שאדם שומר את העיניים, מקבל שפע אלוקי, תורה כף א' בלקוטי מוהר"ן, פני המנורה, אפשר להסביר את זה. אדם מסר שיחה, כולם התלהבו, גם הוא התלהב, קיבל אור גדול, יצא החוצה, 10 דקות לא עברו, כבר לא שומר את העיניים. איך זה יכול להיות הדבר הזה לכאורה? כמה אנחנו יודעים את זה? וסיפר לי מישהו, אני אומר, אני שנים אגבי שנים מתפלל לקדוש ברוך הוא שיעזור לי לשמור את העיניים. אומר, אני אחרי שעה התבודדות אני יוצא החוצה, אני מיד כבר לא שומר את העיניים. איך זה? למה זה? כי בלב צריך לדעת, במוח אנחנו מבינים את כל האמת, אבל בלב יש מוסלמי קטן שרוצה את הגן עדן של, תראו, זה כנגד שם חסד, זה כנגד גימטריה חסד, עין בית, שם אב, זה הכל שמות קדושים, זה לעומת זה עשה אלוקים. אז בגלל שהם, איך הם הגיעו למספר 72? מי דמיין להם את המספר הזה? מה הם צריכים 72? מה זה הדמיון הזה? זה הכל הם העתיקו מהקדושה, חסד. זה גימטריה, 72, יש שם קדוש של גן עדן, שם אב, זה השם מאיר בגן עדן. הם לא יודעים, הם טיפשים, הם לקחו את זה לדבר הכי נמוך בעולם, בצורה איך שהם מבינים את זה. אז צריך לדעת, זה קיים בתוכנו. מה הבעיה פה? איזה נקודה אנחנו רוצים לברר עכשיו, שזה בעצם הבירור שבתוך ימי העומר, כל החיים, אבל בפרט בימי העומר. מה הבעיה? הבעיה שבלב אנחנו עדיין מאמינים לו. זאת אומרת, בתוך הלב שלנו יש אמונה שיש לו גן עדן. אנחנו מאמינים לו, אנחנו עדיין קשורים איתו, אוהבים אותו, אפילו שבמוח, במחשבה, בעניין המחשבה שלנו, אנחנו יכולים לכתוב
דרשות ולמסור את הדרשות האלה ולהתלהב בדרשות האלה, ועדיין אנחנו מאמינים לו בלב. וצריך לדעת, זה רק אחרי 50 שנה של התבודדות אפשר להתחיל לברר את הנקודה הזאת שבתוך הלב. זה ממש שנים על גבי שנים, כל כך קשה לעקור את זה מתוך הלב. מה העבודה שלנו בימי העומר כנגד זה? הבעיה שאנחנו עדיין מאמינים שיש לו חיות ויש לו תענוג, יש לו גן עדן, אנחנו עדיין מאמינים בתוך זה, וזה השורש של כל המושג שחזל אומרים שתי רשויות. המושג של שתי רשויות זה מהשורש הזה נובע, שעדיין יש שם אמונה. בימי העומר, כל השנה, אבל בימי העומר, טוב מאוד לחשוב ולהגיד, אף על פי שיש, אני אומר, אף על פי שיש לנו בלב התקשרות איתו ורצון אליו עדיין, אבל זה טוב לחשוב ולהגיד, להוציא את זה בפה, אבא שבשמיים, בורא עולם, אני מאמין באמונה שלמה, אני רק רוצה אותך, והטוב האמיתי זה רק אתה. פשוט לשנן את זה כל יום, כל יום, בפרט בספרת האור, כל יום להגיד, פעם אחת אפילו, עדיין יכול להגיד יותר, אבל לפחות פעם אחת להגיד, בורא עולם, הטוב האמיתי זה רק אתה. למה? כי זה בבחינת תפילה, זה גילוי דעת לפני הקדוש ברוך הוא, שבאמת אנחנו רק רוצים אותו. אף על פי שבלב יש לנו גם דברים אחרים, הדיבור עצמו הוא פועל להעיר לנו בתוך הלב. זה למעשה הנקודה הראשונה. זה לבטל את המושג שנקרא שתי רשויות. שתי רשויות זה לא דבר פשוט, המושג שתי רשויות. שתי רשויות זה שעדיין יש לנו התקשרות בלב עם המקום שלו. אנחנו עדיין רוצים את המקום שלו, אבל אנחנו צריכים, כל העבודה שלנו זה לבטל את השתי רשויות. וזה מה שדוד המלך אומר, אחת שאלתי אותה אבקש, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לעזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. מה זה הבקשה הזאת של דוד המלך? דוד המלך מדגיש, אחת שאלתי. למה הוא מדגיש את העניין של אחת שאלתי? רק אותך אני רוצה. למה זה בלשון נקבה ולא לשון זכר? כי זה סוד השכינה, זה סוד קבלת התענוג שבנשמות ישראל. לכן זה בלשון אחת ולא אחד שאלתי. אבל דוד המלך עשה את הבירור בשלמות, והיה לו ניסיונות והיה לו התמודדויות. לדוד המלך לא התמודדויות קלות היה לו בימי חייו, וכל החיים שלו הוא בירר את הנקודה אחת שאלתי. השם, גם אם אני אתלטל למקומות אחרים, גם אם אתה תרצה להעביר אותי ניסיונות למקומות אחרים, אני אומר לך, ומה אני אומר לך? שאלתי זה ביקשתי, זה לשון של שאלה, זה לשון של בקשה. אני שואל ממך, אני מבקש ממך דבר אחד, שיבתי בבית השם כל ימי חיי, לעזות בנועם השם ולבקר בהיכלו. אני יודע שהנועם והתענוג האמיתי זה רק איתך. זה נקודה ראשונה בימי ספירת העומר. נקודה שנייה שזה כתוב בתורה א', מה שעכשיו דיברנו, שיש שתי תענוגים ויש שתי רשויות, זה כתוב בספר שאנחנו לא ממליצים עליו, אבל אם למי שיצא לקרוא את הספר הזה, אז שידע שזה כתוב בתורה א' בליקוטי סמך מם. כל הטענה הזאת היא... מה? הבעיה שיש לנו אותו בלב. בלב יש לנו את הספר הזה. זה כתוב בתורה א' בליקוטי סמך מם. הדבר השני, והתורה ב' אנחנו יותר כועסים עליו, ואנחנו מאוד גם מקפידים עליו, אפילו יותר מתורה א'. בתורה ב', היצע הרע הוא מחליש אותנו באמונה בחשיבות של העבודה שלנו בעולם הזה. זאת אומרת, אומר, תראה איך אתה נראה, תחשוב, בסדר, אתה יהודי, ברור השם, זה שנולדת יהודי זה לא מבחירה שלך, זה לא שזה נסקף לזכותך. בורא עולם יחליט להביא אותך דרך משפחה יהודית, בסדר, זה לא, אין לך מה להתגאות בזה או מה להחזיק לעצמך טובה, בורא עולם עשה את זה. אבל תראה, נתנו לך נשמה אלוקית, אפילו העירו אותך קצת בתשובה, קירו אותך אפילו לצדיק האמת, ותראה איך אתה נראה, תסתכל. זה מה, התפילות שלך נקראות תפילות? יש כזה מושג, צפצופי ציפורים. אולי אתה מצפצף בכמה צפצופים בתפילת עמידה. אתה מתפלל, הוא נותן לנו דוגמאות, צריך לדעת, זה תורה ב' שהוא מלמד אותנו בתוכנו. תורה ב' בליקוטי סמך מם. אומר, תראה, תסתכל איך אתה מתפלל מנחה. כשאתה אומר, השם שפתי תפתח, אתה עוד זוכר שאתה בתפילת 18. הפעם השנייה שאתה נזכר שאתה בתפילת 18, בדרך כלל זה בין בוני ירושלים לרצה, איפשהו שווה אתה נזכר שאתה בתפילת 18, באלוקיי לצור לשולי מרע, אז
נזכרים עוד פעם, זה בדרך כלל, בדרך כלל זה בין פעמיים לארבע פעמים בתוך התפילה אנחנו זוכרים בכלל שאנחנו מתפללים. עכשיו הוא לוקח את הנושא הזה והוא אומר לנו, אולי תגיד, מה, זה נראה לך? לא רק שעשו לך טובות, תחזירו אותך בתשובה וחזקו אותך, זה קירבו אותך לצדיקים אמיתיים, ותראה איך אתה נראה, תסגל איך אתה מתנהג. חלק ב', זה היה בסעיף א', סעיף ב', אתה הולך ברחוב, תהיה אמיתי עם עצמך, תראה מה אתה, על מה, כמה אתה שומר את העיניים, תסתכל כמה אתה מסתכל, כמה מחשבות, אתה יודע שהיו, שאם היית, אם היו יודעים מה אתה חושב, היו נותנים לך מכות אנשים, אתה יודע, לא מחכה כאילו לשמור את הצניות, מישהו היה לוקח מקל ומרביץ לך, אם היו יודעים את המחשבות שלך, זה, איפה אתה בממון, יש לו סעיפים שם, זה תורה ב' בליקוטי סבך ב', יש לו שם סעיפים, וכל זה, כל זה בא, להחליש אותנו. בפרט שבעקבת הדמשיכה עובר על כל אחד ואחד, כל אחד בדור שלנו יכול להגיד כל משבריך וגליך עליי עברו, זה, כל אחד יכול להגיד את זה בדור שלנו, את הדבר הזה. אז הוא לוקח את זה כחומר טוב, כחומר טוב, ואומר לנו, תראה איך אתה מתנהג, תראה איזה, מה, אתה יודע מה, אולי יכול להיות מצד שאתה יהודי, לא מצד שאתה ראוי לזה. אולי 3,500 שנה אחרי תחיית המתים, ייתנו לך בודקה קטנה בכניסה לגן עדן. וגם תגיד על זה תודה. מה הוא עושה? מחליש את האמונה שלנו בעצמנו. אז רוצה לדעת, כי זה באמת שקר גדול. כל הטענות האלה שאמרנו, זה שקר גדול. למה? מדוע זה שקר? מה הסיבה? הרי אמרנו דברים אמיתיים. זה לא הגזמנו כל כך זה. אנחנו בקושי מתפללים, בכוונה, וכל שאר הדברים, השם יעזור איפה אנחנו נמצאים. זה לא שקר, אבל זה כן שקר. צריך להבין, למה זה כן שקר? רבנו ארי, יש שיחה מאוד ידועה בין רבנו ארי לרבנו חיים ויטל, גדול התלמידים שלו. שפעם רבנו ארי אמר לרבנו חיים ויטל, אמר לו, דע לך שבשמיים אתה נחשב כתנה ואפילו כנביא. הרבנו חיים ויטל צריך לדעת, הוא היה מאוד מאוד ענב, מאוד שפל בדעתו, היה מאוד ענב ושפל בדעתו. אז הוא אמר לרבנו ארי, איך אתה יכול להגיד כזה דבר? איפה אני ואיפה תנא ונביא? הוא ידע את הפער. אמר לו רבנו ארי, בזה אתה טועה. אמר לו, המעלה, הערך, החשיבות של העבודה של האדם בשמיים, זה לא לפי מה שהוא עושה, זה לפי הקשיים שהוא מתמודד איתם. וככל שהקשיים יותר גדולים, כל פעולה קטנה שאדם עושה, אי אפשר בכלל לשער מה היא פועלת למעלה, מה היא פועלת למעלה בשמיים. אומר רבנו ארי הקדוש, ובכיוון, ככה כותב, זה אחד הדברים שאני הכי לא מבין בכתבי ארי. אומר, לפי גודל הקליפות והירידה של הדור שלנו, אומר לרבנו חיים ויטל, כל מה שאתה עושה נחשב בשמיים הרבה הרבה יותר ממה שאתה חושב. זה אני לא מבין מה שהוא אמר. אומר, לפי הגודל הירידה והיצר הרע וההתגברות עשית רחש שיש בדור שלנו, לכן עבודתך כל כך נחשבת. אז מי שיודע, רבנו ארי חי בצפת לפני 400 שנה, כשקוראים על צפת של לפני 400 שנה, אז בכלל לא היה שם אנשים. אני לא מצאתי עוד בן אדם אחד שם. הם היו מלאכים, הם בכלל לא היו בני אדם. רבנו ארי, רבי יוסף קארו, הרדב"ז, בעל השיטה המקובצת, השל"א הקדוש, רבנו חיים ויטל, הרמ"ק, מה זה, בכלל רואים את החיים שלהם, קוראים קצת על החיים שלהם, הם לא היו בכלל בני אדם. בקושי שני, בקושי אוכלים. על הדור ההוא אומר רבנו ארי, לפי גודל הירידה והתחזקות העצית רחה בעולם, העבודה שלך כבר נחשבת. לפי זה, מה נגיד בדור שלנו? מה אנחנו יכולים להגיד בדור שלנו? זה הרי, זה אלף אלפי ריבי רבבות של ירידות שיש מאז לעכשיו. אני אמרתי שאני בכלל לא יודע אם צפת בתקופת הארי בכלל הייתה בעולם הזה. אני לא יודע, אם יגידו שכן, אז כן, אני אקבל, אבל זה, לפי הסיפורים זה בכלל לא נראה שזה היה בעולם הזה. כל כך התגברות העץ הרע, לכן צריך לדעת איפה השקר של העץ הרע. הוא לא משקר שאנחנו לא צדיקים גדולים במעשינו. איפה הוא משקר? בזה שהוא מסתיר את ערך ההתחזקות והעבודה שלנו בגלל גודל הקשיים שאנחנו נמצאים.
בגלל שאנחנו נמצאים בהתמודדות כל כך קשה וכל כך חזקה, לכן בזה הוא משקר אותנו, שהוא מחליש אותנו. וצריך לדעת, לא רק זה, אלא יש בזה עוד נקודה, עוד נקודה. והזכרנו את זה לפני כמה שבועות, הזכרנו, אור החיים הקדוש בפרשת קורח כותב דבר נורא. הוא אומר, הוא כותב את זה בפירוש על הפסוק שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אל אלוקי הרוחות, האיש אחד לכל בשר, האיש אחד הכתב על כל העדה תקצוף. תודה. אז הוא אומר שם, אור החיים הקדוש, הוא מדייק כמה דיוקים בלשון של הפסוק. למה משה רבנו כל כך העריך אל אלוקי הרוחות לכל בשר? למה לא בורא עולם? הקדוש ברוך הוא, אלוקים, למה את כל העריכות הזאת? זה השאלה של אור החיים הקדוש. הוא מתרץ שני תירוצים. בתירוץ השני, אז אומר אור החיים הקדוש, שמשה רבנו ידע שיש ככה לשון שלו, דרגות חפץ לבורא. כוונה, יש לו דרגות של רצון, ואלה גם שמחה מהבריאה. אומר, המדרגה הראשונה, מלמטה למעלה, אומר, המדרגה הראשונה של השמחה של הקדוש ברוך הוא, השיר והשבח העולה מתפילות ושירות ותשבחות של המלאכים. למעלה מזה, התפילות שמתפללים הצדיקים בגן עדן. זה יותר גבוה אצל הקדוש ברוך הוא ברצון ובשמחה משבח המלאכים. אומר אור החיים הקדוש, ועליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, זה הלשון שלו, עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, זה התפילה והשיר והשבח העולה מהנשמות אשר הם בעולם הזה, והם נמצאות בתוך הגוף והבשר, והגוף מונעם מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. מה אומר אור החיים הקדוש? אומר אור החיים הקדוש, כל המעלה שלנו בעצם זה המניעה שיש לנו. זה שכל כך קשה לעבוד, הגוף רק רוצה לישון, רק לאכול טוב, רק עוגת קצפת, פה שיגעון, פה תאווה, כל שנייה זה מבלבל אותנו באיזה שיגעון אחר, זה באמת לא נעים לעבור את כל החוויות האלה. מי שרוצה להתקרב לרוחניות, זה מניעה גדולה. אבל צריך לדעת, המניעה הזאת, החסרון הזה, זה מעלתנו. זה אומר אור החיים, זה הלשון של אור החיים הקדוש. ועליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל, אשר הגוף והבשר מונעם מלהכירו, והם מתעצמים באהבתו. זה כל המעלה שלנו שאנחנו נמצא בתוך זה. ואם העולם הזה, והחידוש, זה חידוש נורא מה שכתוב באור החיים הקדוש. מה שאור החיים הקדוש כותב שם זה חידוש נורא. אור החיים הקדוש אומר שאצל הקדוש ברוך הוא, תפילה של אדם בעולם הזה יותר נחשקת, יותר רצויה, מאשר תפילות הצדיקים בגן עדן. זה אור החיים מפורש. אנחנו לא מדייקים את זה, הוא אומר את זה במפורש. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא אמר, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, הרי אתה יודע מה, כמה אתה נהנה מכל תפילה שבאה מפה. כי היה דין על עם ישראל בגלל מחלוקת קורח, שהקדוש ברוך הוא כביכול היה בא ואמינה להשמיד את עם ישראל חלילה. אז משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, לא ראוי לך להפסיד את עצמך, כי מי ישבח אותך מהעולם הזה? וככה אומר לכם הקדוש ברוך הוא, ומיד התפייס הקדוש ברוך הוא וסלח ומחל. אז זה נקרא שהצדיקים יודעים לרצות את הקדוש ברוך הוא. הוא אומר לו, לא בשביל אלה אנחנו מבקשים את זה, בשבילך אני מבקש את זה, לא ראוי לך להפסיד את עצמך. אם לא יהיה את עם ישראל עם כל השיגונות שלהם, אבל מי יתפלל מנחה? היצר הבא אומר לך, תראה איך התפללת. אבל הצדיק מגלה לנו, עצם העובדה בך שבאת לבית כנסת בדור הזה, זה כבר חידוש. תבין, כבר הפכת את כל העולמות. בזה שבכלל הגעת, בכלל הלכת להתפלל. אז זה הנקודה השנייה, זה תורה ב' בלקוטי סמך מם. זה מה שמחליש אותנו, מעציב אותנו, מדחדך אותנו, נותן לנו הרגשה, מה אתה עושה. צריך לדעת, שמעתי סיפור, היה לפני למעלה מ-20 שנה, היה איזה יהודי שהיה אצל הרב, אצל הרב אלן שליטה, ואמר לו, הרב, ככה וככה עובר לי. ככה התשובה שלו הייתה, אמר, תדע לך, התיקון שלך בעולם זה לא להתאבד. אם עשית משהו מעבר לזה, זה בונוס.
זה רווחי בצד, זה לא זה לא זה לא זה לא סד, זה לא שמונה שעות עבודה. שמונה שעות עבודה שלך, אתה לא מתאבד, כבר עשית את התיקון שלך בעולם. אז בן אדם שעבר עליו משברים קשים, אז הרב ידע שצריך להגיד לו את הדיבור הזה. אבל צריך לדעת שכל נקודה, כל נקודה שאנחנו עושים, כל נקודה שאנחנו עושים, אי אפשר בכלל לדעת מה אנחנו פועלים למעלה. אבל אנחנו אומרים, זה צריך ללמוד טוב טוב ליקוטי מוהר"ן כדי לדעת לברר את זה, כי הוא עובד עלינו בנקודה הזאת מאוד מאוד. הוא עובד עלינו, זה יום ולילה לא ישבוטו העבודה שלו בנקודה הזאת. הנקודה נוספת, אז זה בימי עומר, כמו שאמרנו קודם, להגיד בורא עולם, אני רק רוצה אותך כי אתה האמת היחידה, אתה הטוב היחידי, גם אם אני לא בלב שלם עם זה, אבל אני, זה מה שאני אבקש לך, שאני אהיה גם שלם מזה בלב. והנקודה השנייה זה להגיד, אני יודע שכל תנועה שאני עושה חשובה מאוד אצל הקדוש ברוך הוא, בפרט בדור שלנו, שכל העולם ממש יוצא מדעתו, משתגע. זה, כמו שאמרתם קודם, זה שטיפה מוחית של כל הסטרא אחרא, בכל הכיוונים, בכל הצדדים, משגעים אותנו. אז צריך לדעת, מצד אחד, ודאי שכל זה שיגעון גדול, אבל מצד שני, צריך להסתכל בנקודה הטובה שבכל המהלך הזה, שכל התחזקות שלנו היום, של שפיות, כמה היא חשובה. זה הנקודה השנייה. הנקודה השלישית, זה היצר הרע, על זה דנים אותו לשחיטה. על זה ידון אותו לשחיטה, כי הוא אומר לשון הרע. הוא מדבר הרבה לשון הרע, הכוונה מדבר בתוכנו הרבה הרבה לשון הרע. על מי הוא מדבר לשון הרע? הוא מדבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. הרבה הוא מדבר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מה הלשון הרע שלו על הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא, סך הכל הוא בורא עולם, הוא מנהיג את העולם, אבל לא בכל ההנהגה שלו הוא בסדר לגמרי. זאת אומרת, אז אנחנו מנסים לענות לו, אבל רבי עקיבא היה אומר, כל מן דוד אמר לטב אביד, ונחום איש גמזו היה אומר על כל דבר גם זו לטובה, אז הוא יודע לענות לנו, אמרנו, הוא חכם, הנחש היה רואה מכל חיית השדה. הוא אומר, תראה, אני לא אומר שזה לא, אני לא אומר שרבי עקיבא טעה, או, אבל אתה יודע, בכל דבר ודבר, לפעמים הצדיקים אומרים דבר בדרך הפרזה. להגיד שכל מן דוד אמר לטב אביד, זה נשמע קצת הפרזה הדבר הזה. מה, אין לו פספוסים בדרך? אחרי הכל, תדע, הוא דואג, יש 7.5 מיליארד איש בכדור הארץ. תחשוב, הוא צריך לדאוג לכל החיות, לכל היתושים, לכל התולעים, לכל החרקים. ויש עוד כוכבים, ויש עוד מלאכים. מה, אי אפשר לפספס במערכת כזאת גדולה? לא יכול להיות שיהיה איזה פספוס? ואז אנחנו רואים, תראה, וזה בורא עולם, זה לא בן אדם. אבל נכון, אתה יודע מה, בוא נדבר, בוא ניקח דוגמה. יש יהודי, יש לו, ברוך השם, 7 ילדים, זה סדרה יורדת מגיל 10 עד גיל שנה, הם עומדים, אז אפשר לראות את ה, כמו מדרגות, ככה הם עומדים בסדרה יורדת. היהודי הזה, תראה כמה הוא ירא שמיים, וכמה הוא משתדל, והוא כל כך עובד קשה לפרנסה של הבית, כל חודש קבוע. חסר לו בדיוק 1,800 שקל. מה, עכשיו, הוא צריך 1,800 שקל. עכשיו, מה הוא יעשה עם 1,800 שקל? פשוט לא יהיה בלחצים מטורפים כל החודש. כל החודש הוא רץ איך אני אביא כסף לשבת, איך אני אשלם שכר דירה, מאיפה אני אביא כסף לזה, ופעם הוא מבקש מזה, ופעם הוא עושה לזה, רץ. עכשיו, בשביל מה הוא רוצה את 1,800 שקל? לנסוע לחוץ לארץ לטיול? לא, בכלל לא מדבר על טיולים. זה פשוט לנהל את החיים בצורה מיושבת, והילדים בתלמוד תורה, בנות בבית ספר טוב, והוא רוצה ששבת יהיה אווירה רגועה, וכל חודש חסר לו 1,800 שקל. אז היצר הרע ואומר, תגיד, אם הוא היה מקבל את ה-1,800 שקל האלה כל חודש, זה לא יותר טוב? זה לא הנהגה יותר טובה? מה אנחנו אומרים? כן. אז זאת אומרת, מכאן ראיה, שלא כל מן דוד רחמנא לטב אביד, לא הכל טובה לטובה. בוא נגיד, אם נדבר באחוזים, 98%, 99% מקבל שזה לטובה. אבל יש איזה פספוסים בדרך. קצת פספוסים בדרך יש. צריך לדעת
כל העבודה של האמונה שלנו זה הפספוסים, זה האחוז וחצי הזה שבדרך. זה כל העבודה של האמונה שלנו זה בנקודה הזאת. קשה, מתמודדים. זה לא, זה לא קל, זה לא נוח, זה לא שזה נעים, אבל העבודה שלנו זה להבין שאם כך בורא עולם רצה שיהיה, אז זה הטוב האמיתי וזה הטוב השלם. וכמה אנחנו מתמודדים עם הנקודה הזאת. עכשיו, הוא לא בא להפוך את העולמות, זה תורה ג' בלכותי מוהר"ן. זה התורה, תורה ד' בלכותי מוהר"ן, תורה ד' בלכותי סמך מ'. למה זה בתורה ד'? כי רבנו מתחיל בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה אם אין עולם הבא. ועל התורה הזאת יש לו הגאות. זה ההגאות שלו. אומר, הוא גם אומר, אני לא עכשיו בא להשמיץ, אני לא אומר לך תהיה כופר, אבל אל תהיה תמים, אל תהיה תמים, תאמין לרבי נחמן. הוא לא אומר רבי נחמן צדיק, אבל תבין, הוא גם לא התכוון כפשוטו שהכל לטובה. זה לא מסתבר. אחוז אחד, 2%, 3%, יש מקום לשפר את הבריאה. היה מקום לשפר את הבריאה. אחד הדברים שאומר לנו, תגיד, אילו הקדוש ברוך הוא היה שואל אותך, אתה לא היית אומר לו ראשית לסדר פה כמה דברים? התשובה היא כן, אם היה שואל אותי, הייתי אומר לו לסדר את זה. רק עד שהוא שואל אותנו, אנחנו צריכים לקבל שזה הטובה, בלי שאנחנו מבינים את הנקודה הזאת. עכשיו, זה צריך לדעת, שזה נקודה מאוד מאוד משמעותית. הנקודה הזאת היא מאוד מאוד משמעותית. למה? כי באיזשהו מקום, כמובן זה הולך ומצטבר, הוא חכם, כל יום הוא משמיע תורה, נימוקים, רעיונות. צריך לדעת שהוא בונה בתוכנו בעצם עולם של הרגשה שלם. ומה זה העולם של הרגשה שלם? זה כתוב והיא דווה כל היום. מה זה דווה כל היום? מתחילים להתמרמר, האדם מתחיל להיות ממורמר. הוא לא ממורמר על בורא עולם, הוא ממורמר על אשתו, על הבעל הבית שלו, הילדים שלו בסדר, או הרבה שלו בסדר, השכן שלו לא בסדר, לא משנה. יש הרבה אנשים שהם לא בסדר והם גורמים לי. לאט לאט הוא רוצה להכביד בתוכנו את הרגשת ההתמרמרות, וזה נקרא מה שהעולם קוראים לזה בכיינות, וזה דווה כל היום. דווה כל היום זה שאדם הולך ומתחיל להיות מתמרר. צריך לדעת, עיקר הסיבות של הירידות בעולם הזה זה מהנקודה הזאת. כל מה שעובר על האדם, כל הניסיון, כל הקשיים שעובר על האדם, זה מהנקודה הזאת. שהאדם... מה? כשזה מתחיל להתעצם בתוכנו, אז זה מניעה עצומה בחיים שלנו, גם הרוחניים וגם הגשמיים. הנקודה של הדבה כל היום, זה עיקר הגלות, זה בגלל הנקודה הזאת של הדבה כל היום. עכשיו, צריך לדעת, זה לא פשוט. למה? כי עוברים. קודם כל עוברים. כל אחד עובר מה שהוא עובר. ורואה קשיים והתמודדויות וצמצומים והסתרות פנים. ובתור זה, בא היצרה ומראה לנו. אחד ועוד אחד שווה שתיים. מה הכוונה? המקרה שדיברנו קודם, 1,800 שקל נוספים כל חודש, לא למותרות, לא לחוץ לארץ, לא רוצה לטוס לחלל, לא רוצה לטוס במקום, אני רק רוצה לשלם על אוף ולחדר של הילד, בספר של הבת, זה הכל מה שאני רוצה. אז הוא מוכיח לנו שזה ודאי, יש פה איזה ליקוי, יש פה איזה חסרון. הקדוש ברוך הוא כנראה, תראה, אתה יודע כמה חיות הוא צריך לדאוג לאוכל שלהם? אתה יודע כמה בני אדם הוא צריך לדאוג להם, וכל הכוכבים גם צריכים להיות במסלולים שלהם, וחלקיקים האטומיים, זה באמת הרבה, הוא באמת זה הרבה, יש פה איזה פספוס, התפספס פה משהו. שיהיה. ואז ההתמרמרות הולכת וגדלה, וכתוב בכל הספרים הקדושים, העיקר המניעות של האדם להצליח בעולם הזה, גם ברוחניות וגם בגשמיות, זה בגלל הנקודה הזאת. זה כל הגלות היא בגלל הנקודה. מה זה ההופכי של זה? מה הנקודה ההופכית של זה? שזה עיקר העבודה שלנו בנושא בימי העומר? טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. זה מידת ההוד. מידת ההוד, רבנו הרי אומר, עיקר עליית הנשמות, הניצוצות, העולמות, התיקונים, הגאולה, זה בתיקון מידת ההוד. הוא אומר, הכל זה תלוי בתיקון מידת ההוד.
מה זה אומר לתקן את ההוד? לתקן את ההוד זה טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון. בעצם בפסוק הזה במתהילים יש פה מקום לשים לב, להתבונן, שיש פה בעצם שתי חלקים. טוב להודות לשם, זה חלק אחד, ואחר כך לזמר לשמך העליון. מה הכוונה? למה זה שתי החלקים האלה? השלמות של להודות לקדוש ברוך הוא, זה מתוך שאנחנו רואים שהוא רק טוב, וגם מה שנראה בעיניים שלנו כחסרון, או כדבר לא טוב, גם זה לטובה, ככל שאנחנו עובדים על זה, לאן אנחנו צריכים להגיע בעבודה הזאת? לזמר לשמך העליון. זה סוד הניגון, זה סוד אז ישיר משה. זאת אומרת שהלב צריך להרגיש כזאת שמחה, כזה הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, עד שיהיה מצב שהלב ישיר מעצמו. זה נקרא לזמר לשמך העליון. שהלב כבר מרוב שמחה כבר שר לקדוש ברוך הוא מתוך ההכרה כמה הוא טוב. למעשה, אומר רבנו אריה הקדוש, כל הגלות, כל סיבת הגלות, זה הנקודה הזאת. לכן במגילת איכה, שזה קינה על חורבן בית ראשון, כתוב שם, ואי דבה כל היום, והחורבן היה באלף של ההוד, עיקר החורבן היה באלף של ההוד, למרות שזה התחיל קצת לפני תחילת האלף של ההוד, אבל גם לזה יש סיבה, אבל עיקר החורבן היה באלף של ההוד. זה כתוב הרבה בספרים הקדושים, כי מידת ההוד היא המידה הכי קשה לברר אותה. ומה העבודה של ההלכה למעשה? העבודה של ההלכה למעשה זה טוב להודות לשם לזמן שלך, לראות כל הזמן, אם זה בתפילה, אם בהתבוננות, אם בשיחות חברים, כל הזמן להאיר בתוכנו את הנקודה כמה השם טוב איתנו. כמה השם טוב איתנו, כי צריך לדעת, יש בתוכנו התמרמרות נגד ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, יש לנו כביכול טענות, ואת זה אנחנו צריכים לתקן את זה. למעשה, אי אפשר לעבוד על הנקודה הזאת בלי הצדיק האמת. זה צריך לדעת, כי זה כל כך קשה, ההתמרמרות כל כך קיימת בתוכנו, שצריך את הצדיק שיעיר לנו את הנקודה הזאת. ואנחנו רואים איך שרבנו וגם הרב, איך הם מאירים בתוכנו כל הזמן את הנקודה של טוב להודות לשם ולזמר לשמך העליון, את הנקודה הזאת. לכן, מכיוון שכל ימי העומר הם כנגד כל העבודות הרוחניות, לכן רבי שמעון בר יוחאי, ההסתלקות שלו וכל ההילולה זה בהוד שבהוד. מה זה ההוד שבהוד? ההוד שבהוד זה הנקודה הפנימית של ההוד. זאת אומרת, זה הנקודה הפנימית שבתוכנו, ששם אנחנו הכי הרבה ממורמרים. יש לנו טענות כנגד ההנהגה של השם. יש לנו התמרמרות כנגד ההנהגה של השם. זה נקרא ההוד, זה בנקודה הכי פנימית. שמה, אם לא רבי שמעון, זה היה, יש לה יותר איזה דינים היו מתעוררים אצלנו, בגלל ההוד שבהוד. מה עשה הצדיק האמת? רבי שמעון בר יוחאי, מה הוא עשה את זה? קיים ביום הזה מתכלית הירידה לתכלית העלייה. הוא הפך את המקום שבו אנחנו הכי הרבה מתמרמרים על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, מה הוא הפך את זה? לאין סוף שמחה ושירה. לכן, הרבה שנים שכולם ראו שמגיעים למירון, אף אחד לא יודע למה, פשוט יורד אור של שמחה לאדם. המקום פשוט, המקום גורם בלג בעומר, כל השנה, אבל בפרט בלג בעומר. אני זוכר, אי אפשר לתאר את השמחה שמרגישים שם. אדם רק מגיע למקום, לא משנה מאיזה מצב הוא הגיע, עצוב, מדוכדך, קשה לו, מגיע למירון, הכל מתהפך. היום מקבלים שם כזה הערה של שמחה עצומה. למה? כי כמו שרבנו אומר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה, בנקודה שהכי קשה, שם גם יש את האור הכי גדול. לכן, הצדיק האמת יכול לרדת לכל ההתמורמרויות, לכל הכעסים, לכל ההקפדות, לכל הצבויות שלנו, שבעצם בשורש שלהם אנחנו לא מסכימים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לא מספיק מקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, ולגלות לנו שמה הוא הכי טוב. דווקא הנקודה שנראה לנו הכי לא טובה, שמה בעצם הנקודה הכי טובה. זה נקרא ההוד שבעוד. זה העניין של רבי שמעון בר יוחאי. לכן כל הגלות היא נקודת ההוד, בעוד. רבנו אריק כותב שיש מלאך שממולא על מידת הנצח, זה היום, זה נצח שבנצח, זה הכוח לנצח את היצר הרע. היום מקבלים כוח לנצח את היצר הרע, זה הנקודה הפנימית של לנצח את היצר הרע. והעוד שבעוד זה הנקודה הפנימית של להודות. רבנו אריק אומר, יש מלאך שממונה על הנצח ויש מלאך שממונה על ההוד. המלאך שממונה על הנצח זה מתת, והמלאך שממונה על ההוד זה אליהו הנביא.
מכיוון שכל הגאולה תלויה בתיקון מידת ההוד, הראשון שיבשר לנו על הגאולה זה יהיה אליהו הנביא, כי הוא הממונה על התיקון של מידת ההוד. זו הסיבה שהוא המלאך שיודיע לעם ישראל שהגיע הזמן הגאולה. ואז בנעשה ההתקשרות עם הצדיקים, וצריך ללמוד מהצדיקים, לקבל גם הערה נפשית, איך מקבלים את כל מה שנראה לנו כביזיונות, כצער, איך מקבלים את זה באהבה, והשלמות יותר גדולה זה בשמחה. שאנחנו זוכרים לשמוח מכל זה, זה עיקר תיקון נהוד. לכן היום זה ממש צריך לדעת, כמעט הכל עומד על זה, למה? כי כמעט שום דבר אנחנו לא מבינים. אין כמעט, אדם לא מבינים היום כמעט שום דבר מה קורה. לא בעולם, לא בארץ, לא בממשלה, לא בממשלת ארצות הברית. כלום, הכל נראה מוזר והפוך ומשוגע לגמרי. זה נראה שכדור הארץ קיבל זה צו השפוז. הכל נראה מוזר. זה עד כדי מוזרות שקורה בעולם. לא מבינים כלום. ממשלת ישראל, אף אחד לא בחר בה, ממשלת גויית לגמרי. מה הם עושים שם? מי מבין? בכלל, כולם שם ספק יהודים בכלל. ואם הם יהודים, אז מי יודע בכלל מי הם? הורגים יהודים, הם לא יודע, מלבול ראש, מה שזה. באמת, עכשיו, זה בכלל, גם בפרט. מי מבין בכלל מה קורה איתו? היום בן אדם קם בבוקר, הוא לא יודע בכלל איזה יום מחכה לו. אי אפשר לדעת איך הסתובב כדור הארץ היום בשביל כל אחד מאיתנו באופן פרטי. וכאלה תהפוכות. והעבודה שלנו כל הזמן, בנקודה הזאת של ההוד, זה כל הזמן לראות, וגם אם אנחנו לא מבינים למה, אבל להתחבר עם הנקודה, שם אני לא מבין מה אתה עושה, אבל אתה עושה את הכל לטובתנו. הכל זה לטובתנו. לעתיד לבוא אנחנו נראה את זה, עכשיו אנחנו לא רואים את זה. אבל ההתחזקות היא מאוד מאוד חשובה. מדוע? כי ברגע שאנחנו מתחילים להתמרמר על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה מחליש את כל כוחות הנפש שלנו. כל הכוחות שלה, אל אדם אין כוח, אין לו כל, הוא לא רוצה לקום בבוקר, היום אנשים לא רוצים לקום בבוקר, לא חסר להם שום דבר, הם לא רוצים לקום בבוקר. השורש, כי הם לא מאמינים שהשם טוב. לכן, מה הדבר הראשון, איך שפותחים את העניין, צריך להגיד, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. מודה, ישר להגיד, להתחיל עם ההוד, עם תיקון ההוד. כי זה, כל היום צריך ללכת עם הנקודה הזאת. והבעיה שאנשים חושבים שדברים לא לטובה. איזה, אתמול מישהו סיפר לי, אדם שמתעסק עם עסקים. אז איזה אישה מבוגרת מירושלים, צריכה לעבור לגור בתל אביב, והיא חייבת לעשות את זה, ויש לו צער מזה, והיא כל החיים שלה חיה בירושלים, אז היא כולה בהתמרמרות. אז האישה, אותו אדם, הוא ברוך השם, יש לו הרבה התחזקות, יראת שמיים, אז הוא היה צריך לנהל איתה איזשהו משהו עסקי עם האישה הזאת. אישה מבוגרת. אז היא סיפרה לו כמה צער יש לה שהיא צריכה לעבור לתל אביב. מה הוא אמר לה? הוא אמר לה, תראי, אנחנו לפני הגאולה, עכשיו הקדוש ברוך הוא מביא כל אחד למקומו. כנראה ששורש נשמתך זה משבט דן. הוא התחיל להסביר לה על הלשמות משבט דן, ותל אביב זה אזור דן. אומר, היא יצאה רבע שעה של שיחה, אומר, היא יצאה עם כאלה אורות, כמעט התחילה לרקוד בדרך לתל אביב. מה הוא עשה? הוא רק הראה לה שהכל בסדר. ברבע שעה הוא פשוט פתר לה את העיניים להראות לה על מה את מתמרמרת. זה הסביר לה את הטוב שיש בדבר הזה. זה מאוד ככה, חייכנו על הנקודה הזאת. הוא אומר לי שהבעל הבית שלו כעס עליו, הוא אומר, אתה מדבר איתה כאלה דברים, זה עסקים עכשיו. אומר, אז הוא לא אחד שישתוק. הוא אומר לו, ברור שזה עסקים, יש עסקים של ממון, יש עסקים של נשמות. עסקתי ברבע שעה בעסק של נשמה. לחזק אישה יהודיה זה עסק של נשמות. אז ההסתכלות החיובית מתחילה מזה שהשם טוב איתנו. זה משם זה מתחיל הנקודה הזאת. היצר הרע בא ואומר לך לא ב-100%, תגיד לו שקרן ורמאי. השם טוב איתי ב-100%. זה בעצם תיקון ההוד. והצדיק האמת, הצדיקים האמיתיים, הם מגלים, הם מאירים בתוכנו את הנקודה הזאת. זה רואים שרבנו אמר שלעתיד לבוא כל העולם יהיו ברסלב, עכשיו אנחנו יכולים להבין את זה. מה הכוונה? זה לא עכשיו שמישהו יצטרך ללכת עם חולצה, אני חסיד ברסלב, או צורה מסוימת, הופעה. הכוונה, הדעת,
העולם חייב לקבל את הדעת של רבנו. ואם פעם זה היה מעלה בעבודת השם, היום זה פיקוח נפש כפשוטו. הבן אדם בלי רבנו, הבן אדם הולך להתאבד, רק מכל מה שעובר עליו. הוא אומר, איך אפשר לחיות בעולם הזה, בכזה עולם. ורבנו נותן לנו את המשקפיים, את הדעת, איך נסתכל, איך הכל לטובתנו, וזה בורא עכשיו את כל המציאות, ואת כל, את כל מה שעתיד להיות. נגיד לסיום, נקודה מעניינת, הזכרנו את זה בשבועות האחרונים, אבל זה נקודה מאוד מעניינת. יש ברמב״ם, בהלכות, הלכות דעות, הרמב״ם שם כותב, הוא דן שם בעניין של הכוכבים. החכמים הקדמונים בכל העולם דנו הרבה בעניין של הכוכבים. מה זה? הם לא ידעו מה זה. אז היה להם הרבה דיון בנקודה. אז הרמב״ם כותב כך, הוא אומר שהמלאכים זה נפש, והם יותר זכים ורוחניים מבני אדם, ומשיגים בקדוש ברוך הוא יותר מבני אדם. עכשיו זה קשה מאוד, הדברי הרמב״ם הם קשים. אנחנו יודעים, היום אנחנו יודעים שהכוכבים זה חומר, אבל הקושייה זה לא ממה שהמדע יודע היום. הקושייה שיש מדרש רבה מפורש בבראשית, הכל עשוי מהאפר, גם אפילו גלגל החמה. זאת חז"ל כבר אמרו שזה היסודות החומריים שלנו, זה כל המערכות. אז זאת אומרת, אנחנו לא טוענים על הרמב״ם מהמדע, אנחנו טוענים על הרמב״ם. הרמב״ם יודע את המדרש הזה, אז מה הוא התכוון הרמב״ם? אז רבנו הרי מסביר שבאמת בדברי הרמב״ם יש כוונה מאוד עמוקה, ואין הדברים כפשוטם, אלא הכוונה שלכל כוכב וכוכב יש שורש רוחני, ובדרך כלל זה מלאכים, זה נקרא מלאכי עולם העשייה. יש מלאכים ויש בחינות רוחניות שהם מנהיגים כל כוכב וכוכב. הרמב״ם לא דיבר על חומר הכוכב, הרמב״ם דיבר על המלאך או על הרוחניות, השורש הרוחני של הכוכב. המסביר רבנו אריה הקדוש איך שכל העולמות הרוחניים, מהאדם קדמון, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, הכל מאיר שפע לעולמנו, והרבה מאוד מהשפע עובר דרך מערכת הכוכבים. מערכת הכוכבים זה מעבירי השפע. יש בזה תורות מאוד עמוקות בנקודה הזאת, שבעצם כל מערכות הכוכבים הן מעבירות השפע. זה בגלל שהן מעבירות השפע, לכן יש את המושג אסטרולוגיה בעולם והצטגנות אצלנו. חז"ל לא מכחישים שהכוכבים משפיעים. הפוך, יש גמרות מפורשות, ספרים של חז"ל מפורשים שהם משפיעים. זה לא, אין לנו התנגדות לזה. הכוכבים הם משפיעים. למעשה זה מדרש מאוד ידוע. אין לך כל עשב ועשב שאין לו מלאך שמכה בו, ויש גרסה כוכב ויש גרסה מזל. זה הכל אותה בחינה, שיש לכל דבר בעולמנו בעצם שורש רוחני בכוכבים, במזלות, במלאכים וכן הלאה. אז הדבר הזה, אבל רבנו ארי מאוד מאוד נמנע, מאוד נמנע, וגם זה בספרים הקדושים לא כתוב את הקשר בין הכוכבים כל כוכב מאיפה הוא בדיוק מקבל בעולמות הרוחניים. רואים שזה בבחינת שרבנו הארי גילה טפח וכיסה אלפים של טפחים בנקודה הזאת. כנראה שיש להם סיבות רוחניות למה לא גילו את זה. יש אבל מספר מקומות מאוד מצומצם שרבנו הארי כן גילה, במספר מקומות מאוד מוגבל. וזה מאוד מעניין, גם יש ספר חכם ממרוקו מלפני 400 שנה, קראו לו רבי דוד הלוי, הוא היה מגורשי ספרד, הוא ברח מספרד למרוקו, וגם הוא מביא קצת את הנושא הזה, והוא לא הכיר את כתבי הארי, הוא חי לפני רבנו הארי, קצת, זמן קצר לפני רבנו הארי. ויש, בספר עץ חיים, רבנו הארי כותב שיש מקום רוחני מאוד מאוד גבוה שנקרא כתר דעולם האצילות או אריחנפין, ושם יש הערה גדולה מאוד שיוצאת להעיר לבריאה, וההערה הזאת היא נקראת שין עין נהורין. מה זה שין עין נהורין? על זה אנחנו אומרים יאר השם פניו אליך ויחונקה, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. ההערה, זה נקרא הערת הפנים. בפשטות, בצורה פשוטה, מה זה הערת הפנים? שאדם מרגיש אהבת השם, התעוררות, מרגיש בחינה שהוא מתחזק, זה נקרא שהוא מקבל מהשין עין נהרות עליונים.
אז רבנו הרי כותב שזה בעולם עליון מאוד, זה עולם האצילות, כתר זה עולם האצילות, משם זה יורד עד לעולם הבריאה, ובעולם הבריאה זה מאיר במקום שנקרא היכל הוד בריאה. שם זה מאיר ההערה הזאת, ומשם, שזה אחד המקומות היחידים, ומשם יש כוכב שנקרא כוכב אש, או אייש, בתנך. לפעמים זה מוזכר אש, ולפעמים זה מוזכר אייש, וחזל אומרים שזה אותו כוכב, זה אותו כוונה, וכוכב אש הוא בעצם יונק מהשין עין נאורים עליונים שנמצאים בהיכל עוד בריאה. ככה הוא כותב. כל קלקול, כל החוסר שלמות של העולם זה בכוכב אש. למעשה נסביר למה. כי כשהקדוש ברוך הוא רוצה להביא שינויים גדולים בבריאה, אז הוא משנה את סדר הכוכבים. הכל יורד בעצם דרך הכוכבים, כמו שאמרנו. לכן הגמרא במסכת ברכות אומרת שיש קבוצת כוכבים שנקראת קימה, ושהקדוש ברוך הוא רצה להביא את המבול, הוא לקח שתי כוכבים מקימה והעלים אותם. נעלמו, לא יודעים איפה הם. העלים אותם, יש הרבה מקום בחלל. זה שם אותם שם באיזה גלקסיה של בערך מיליון שנות אור, מי יודע. אנחנו לא יודעים. זה שם שם את השתי כוכבים. החסרון בשתי כוכבי קימה גרם למבול בעולם. הגמרא במסכת ברכות אומרת את זה. ואז כשהקדוש ברוך הוא רצה להפסיק את המבול, מה הוא עשה? לקח שתי כוכבים מקבוצת כוכבים שנקראת אייש או אש, כי זה בערך 10 כוכבים, לקח שתיים מהם ושם אותם בקימה, הפסיק המבול. אבל עכשיו מה קרה? מה עכשיו קרה? עכשיו באש חסר שתי כוכבים. כתוב, זה היה כתוצאה מהמבול. כל הבעיה שלנו היום זה שתי הכוכבים. צריך לדעת, יש פה מישהו שהוא עובד במזגנים? מה? אז תדע לך שזה, אתה עובד, יש לך עבודה במזגנים רק בגלל שתי כוכבים שחסרים באש. למה? למה? כזה כתוב, תראו, אפשר לראות את זה, פרשת נוח על הפסוק, כל עוד עוד כל הארץ, זרע וקציר, קור וחום, קיץ וחורף, יום ולילה לא ישבוטו. מה הכוונה? מה זה הפסוק הזה אומר? כל המזג אוויר וכל השינויים, כל העונות, זה מהמבול ואחר כך. לפני המבול לא היה את כל המזג אוויר. זה מדרש רבה מפורש, שכל השנה היה כמו מפסח עד שבועות. המזג אוויר הכי טוב בשנה. לא היה לך עבודה. אתה תראה, העבודה שלך זה רק בזכות המבול. זה שתי כוכבים שחסרים באייש. מה קרה אז? מה קרה? מה קרה? אם נניח שזה השמש וזה כדור הארץ, עד המבול הם היו שניים ישרים, באותו קו. ואז זה גרם שכל השנה יהיה, כל היום יהיה 12 שעות, לילה יהיה 12 שעות, המזג אוויר לא משתנה כל השנה, כי כל המזג אוויר, שינוי המזג אוויר זה בגלל שכדור הארץ קיבל עטייה של 23.5 מעלות. זה כל הסיבה של המזג אוויר, שתדע, אם מישהו מתלונן על חום, תגיד לו זה רק בגלל ההטייה של כדור הארץ. זה רק בגלל זה. למה יש את ההטייה הזאת? כי חסרים שתי כוכבים בקבוצת אייש. אז זה השינוי. שהיה חסר שתי כוכבים בקימה, זה הביא את המבול לעולם. אחרי זה שחסרים שתי כוכבים באייש, קיבלנו את ההטייה הזאת. עכשיו זה כל זה חום בקיץ זה בגלל ההטייה. קור בחורף זה בגלל ההטייה. זה כל אם מישהו מתלונן, זה רק להתלונן על ההטייה הזאת. על שתי כוכבים. והקדוש ברוך הוא מבטיח לקבוצת אייש שהולכת ומחזרת, ככה כתוב בגמרא, מחזרת אחרי שתי כוכבים ואומרת לקבוצת קימה, תחזירי לי את הכוכבים שלי, למה לקחת לי? זה שלי, זה לא שלך. אז הקדוש ברוך הוא מנחם את אייש, אש, ומבטיח להם, אני אחזיר לכם את זה, אני אחזיר לכם את את הכוכבים. יבוא משיח צדקנו, יחזרו הכוכבים יחזרו לאייש, ואז מה יקרה? כדור הארץ יתיישר, פתאום כל השנה לא יהיה לך עבודה כבר, זהו, אין מזגנים, אין תנורים, כל השנה זה מזג אוויר הכי טוב בעולם, הכל מאוזן, זה יש שיבוא משיח צדקנו, אבל גם לא תצטרך עבודה, אל תדאג. אני בכל, אני הולך לעצור לעבודה שלי בדוכנים, מתפלא שיפסיק. עוד רגע, עכשיו נשים לב. אז אומר רבנו הארי הקדוש דבר נורא, אומר כל האש
הקליפה יונקת מזה, מהטייה הזאת, דרך קבוצת הכוכבים, היא יונקת. ומאיפה היא יונקת? משין עין נאורין, בהקטר דאריך, הם לא מגיעים לשם לינוק. מאיפה היא יורד? כשהאור יורד, להיכל עוד דבריאה, משם היא ניקה שלה. לכן, השין עין נאורין מתהפך להיות, מה הוא מתהפך להיות? אש. שאוכל את הבגדים. את כל הבגדים הרוחניים שלנו, הקליפה הזאת היא לוקחת. זה המחשבות, הרצונות, המידות של האדם, זה נקרא שהיא יונקת, אוכלת את הבגדים. כי כל מה שהקליפה יכולה לעשות לבן אדם זה רק את הבגדים שלו לגעת. היא לא יכולה לגעת בעצם הנשמה היהודית. לכן כתוב, ותתפסהו בבגדו. הקליפה תופסת את הבגדים. ויעקב אומר, חיה רעה אכלה כותנת בני. די כעת הכותנת. הוא יודע שאת הנשמה היהודית אי אפשר לגעת. זה רק במלבושים. אז הכל זה הולך, הכל מתגלה בעצם בקליפת אש, וזה מתגלה בהטייה שיש בקבוצת כוכבים של אש, וכל זה למה, מאיפה הם יונקים, שימו להם מאיפה הם יונקים, מיכל עוד דבריאה. איך מתקנים את זה? טוב להודות לשם ולזה משהו חי עליון. בגלל שיש לקליפה יניקה משם, משם נולד בתוכנו ההתמרמרות. וכל ההתמרמרות שלנו זה קצת פנימיות, להבין איך ההתמרמרות יורדת לעולם. מאיפה זה, למה אנחנו, אתה רואה, כולם עצובים, כולם מדוכאים, לכולם יש טענות. למה? כי קליפת האש יונקת את ההוד שבבריאה, וכשהקליפה יונקת היא הופכת את ההוד לדווה. משם בעצם כל ההתמרמרות שיש בתוכנו. איך אנחנו מתקנים את זה? ככל שאנחנו זוכים יותר לראות את הטוב, להתחבר עם נקודת הטוב של הקדוש ברוך הוא, ולהודות לו, אנחנו מתקנים בעצם את כל הסדר הזה. את כל היניקה אנחנו מתקנים. ירצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.